היי, אני אמירה בוזגלו, אני כבר 7.5 שנים בתעשייה. הייתי תחקירנית, עורכת תוכן, מנחה בטלוויזיה, הצטלמתי לקמפיינים, אבל הדבר שאני הכי נהנית לעשות זה ללהק. ליהוק זו אומנות. זה אומר לקחת את הבן אדם הנכון, בזמן הנכון, ללהק אותו לדבר הנכון, ושיקרה המג'יק הזה. קודם כל, לי יש את האפשרות ללמד את התלמידים על כל סוגי הז'אנרים שאני מלהקת. ליהוק של ריאליטי, ליהוק של דוקומנטרי, ליהוק של דרמות, של פרסומות. כל הרעיון זה לגעת בכל העולמות, ושכל אחד ידע למה הוא יותר מתחבר ומתאים. כל מלהק בא מהעולמות שלו ומביא את השפה שלו ואת האנשים שהוא מכיר ואת העולמות שהוא מכיר לתוך הטלוויזיה. האנשים שיבחרו אלינו לקורס זה אנשים שבאמת יכולים להיות הדור הבא של המלהקים. צריך לדעת לזהות כישרונות, צריך לדעת איך לצוד את האנשים, איך לגשת אליהם, איך לשכנע אותם, איך לדעת מי יהיה הכוכב הבא בכלל. לא כל אחד מתאים לזה. זה אנשים שצריכים להיות עם מוטיבציה, עם יכולת שכנוע, עם רצון לעבודה קשה. ליהוק זה עולם, זו שפה, זו שיטה. צריך ללמוד את זה. יש אנשים שיש להם את הכישרון לזה, אבל בלי ללמוד את השפה, הם לא יוכלו להצליח בתחום. והקורס הזה יקנה לכם את כל הכלים כדי להיכנס לעולם הליהוק.